سمعنا صوت انفجار قوي، جينا نجري لقينا الجيب زي ما انت شايف، في طحين وفي بندوره والله بس محمد وفي لحمه، في يعني قوت يومهم اليومي، لا في صواريخ ورايحين يضربوا صواريخ وناس عزل، لا في معهم اشي، وزي ما انت شفته الاشي شاهد على اصحابه يعني الشباب الله يرحمهم رايحين يجيبوا قوت يومهم عشان ياكلوا عيالهم، لا هم ارهابيه ولا هم بدهم يروحوا يقاتلوا اليهود ولا بدهم يطلقوا صواريخ. אנחנו נעשה הכל כדי להחזיר את הביטחון לצפון ולאפשר למשפחות שלכם, כי אתם רבים מכם בני המקום, לחזור הביתה בביטחון ולדעת שאי אפשר להתעסק איתנו. אנחנו נעשה כל מה שצריך, ואנחנו גם מעדיפים, כמובן, שהדבר יעשה, זה לא מערכה רחבה, אבל זה כבר עניין שלו. זה לא יעצור אותנו. אנחנו נתנו לו דוגמה מה קורה לחברים שלו בדרום, וזה מה שיקרה פה בצפון. אנחנו נעשה הכל להחזיר את הביטחון. תודה רבה לכם. תודה לכם. אני בחרתי להגיע לקריית שמונה ביום של התקפות,
של הפגזות עלינו, דרי נולטט. אני מאוד מאוד מעריך את השירות שאתם עושים כאן, אתם וחבריכם, כדי להגן על גבולנו הצפוני, וגם כדי לשלוח מסר לחיזבאללה. חיזבאללה טעה בנו בגדול ב-2006, והוא טועה בנו בגדול גם עכשיו.